ברוכים הבאים למפעל קימברלי קלארק חדרה, מפעל הנייר הוותיק ביותר בקימברלי קלארק. עם צוות מאוד מיומן ומקצועי אנחנו מספקים 550,000 קילומטר נייר בשנה לתושבי המדינה. בואו אחריי נראה לכם איך זה עובד. הצוות שלנו מנוסה ומוביל בתחום ייצור נייר רך וחדשני. אנחנו גאים להיות המפעל הראשון בקימברלי קלארק ישראל שהטמיע שימוש באנזימים, שזה צעד פורץ דרך בתעשיית הנייר. אנחנו מייצרים בשנה מספיק נייר בשביל להקיף את כדור הארץ 14 פעמים. הבטחת איכות היא הלב של העשייה שלנו. עם צוות מקצועי ובקרה רציפה, אנחנו שומרים על סטנדרטים גבוהים בכדי להבטיח מוצר איכותי, בטוח ואמין ללקוחותינו. אנחנו לא רק מיוצגות, אנחנו גם משפיעות. אצלנו בטיחות היא ערך עליון, אנחנו לא מתפשרים. בטיחות העובדים היא העדיפות הראשונה שלנו. במפעל אנחנו עובדים כיד אחד, צוות ההנהלה והוועד, לטובת העובדים והעסק. לאורך השנים הטמענו מערכות ניטור ובנינו תוכנית החזקה מונעת המבטיחה אמינות מרשימה של למעלה מ-94% במכונות הנייר שלנו. בכל רגע נתון במחסנים שלנו מאוחסן מספיק נייר שמספיק למרחק הלוך ושוב בין ישראל לארצות הברית.